האם יש להתקין צינון? תשובה דיעבד. מלכתחילה צריך טלפון פשוט וזה מספיק לעשות מה שרוצים, כמו זה שיש לי בכיס. זה עולה 80 שקל. אפשר להזמין, לא לבוא בסין, כמובן עם הקשים בעברית. אפשר לקנות בדוידקה, יש שם 6-7 חנויות, זה הכי טוב. עם זה אני יכול לדבר עם אשתי, לקבל אס-אמס, לשלוח אס-אמס. מה עוד אני צריך? כלום. אבל מי שיש לו טלפון חכם, צריך להתקין סינון. יש הרבה, יש 15 שיטות סינון. מה שיש בזו, אין בזו, ומה שיש באחרת, אין באחרת. כמעט כל שיטות הסינון, אפשר לעקוף אותן. כמעט כל שיטות הסינון, גם קופצים דברים רעים, כי הסינון הוא רק על פריצות, ולא על שטויות ולשון הרע ועלבונות וכל זה וכפירה. אלא אם כן, זה סינון לא אצל הספק, אלא אצל היצרן. אם זה אצל היצרן, אין מה לעקוב. הקיצור, מי שיש לו טלפון טיפש, המכונה חכם, שיעשה סינון. למה באמת הוא טיפש? כי כתוב ברמב״ם. בהלכות, בהקדמה לפרק חלק, שאדם חכם עם מידות רעות, הוא טיפש אחד גדול. ואדם טיפש עם מידות טובות, הוא חכם אחד גדול. זה עיקר החוכמה. הוא מעשה באדם שקנה לבנו חנות בסמים ברחוב הזונות, ובסוף חתן. אמר לו אביו, כעס עליו אביו, אמר לו החכם, מה אתה רוצה מהנער שלא יחטא? ועכשיו אדם, יש לו רחוב זונות בכיס. הסטטיסטיקה מראה שבגיל 12, 50% מהילדים מסתכלים תועבה, ובגיל 15 זה מתקרב ל-100%. אז שלא יספרו לנו סיפורים. סטטיסטית, נער מסתכל 6 שעות ביום. זה חורבן עולמי הדבר הזה. לאו דווקא ישראלי, לאו דווקא יהודי. חורבן למין האנושי. אם היה אברהם אבינו, היה לוקח גרזן שובר את כולם. היו אומרים לו, חבל, חבל. שום חבל. זה פרשת השבוע. את מזבחותיהם תתוצון. למה? אפשר מסוד לעשות מזה שולחן. ותחת כל עץ רענן, למה? אפשר לשבת תחת העץ עם השבט ולשיר שיר ארץ ישראל. וכל גבעה וכל הר, אבל עזוב. למשל, למה הדבר דומה? כתוב שם, השחית שרוף וקלה. אל תשאיר כלום.
אדם יש לו מרק מורעל, ודאי הוא לא אוכל את המרק, אבל יש בפנים תפוח אדמה חמוד. אל תאכל, הכל מורעל. אז אם היה אברהם אבינו, היה שובר את כל הטלפונים האלה. אבל הוא לא פה. ולכן, דיעבד, צריך לעשות סינון. הסינון הכי טוב שבעולם. כן? מה? טוב מאוד. כן, אפשר אפליקציה Waze. מאוד, איזה עוד אפליקציה אפשר? מה? מובי? לאוטובוסים. אה, לשלם לאוטובוס. אה, לדעת מסלולי אוטובוס. שיהיה אוטובוסים. אז? זה בסדר גמור. אלא בגלל מראית עין, צריך לשים מדבקה על הגב. מסונן. איך קוראים? קודש. מה? ועדת הרבנים לענייני סמארטפון. כדי למנוע מראית עין, אף על פי שלא גוזרים גזרות חדשות משום מראית עין, אבל מה טוב ומה נעים. כן? לא, אם בפועל הוא סגור לחלוטין לכל אינטרנט, אלא רק יש ווייז ומוביז, מובי, מה הבעיה? שיהיה. אין בזה איסור עצמי. עד כאן פרשת הסמארטפון. המשך הר הבית של הארבע, כיבוש הארץ. יש מצווה שהר הבית יש שלנו ולא בידי ערבים, נוכחות יהודית. נכון, כמובן, אותו דבר על שכם וחברון ורמלה וחוב הגיא. בכל המקומות האלה יש ערבים. בקבר יוסף. כל המקומות יש ערבים. אז זה בעיה שצריך לפתור. שלא, שיפסיקו לרצוח. ולא יזיקו ולא יהרסו. אבל לאו דווקא בהר הבית. הר הבית הוא המקום הכי נשלט מכל ארץ ישראל. והמקום השני זה חוב הגיא, ובאזור 400 מצלמות. לא בגלל קדושת רחוב הגיא, בגלל הישיבה שלנו, אלא מסיבות פוליטיות ותיירותיות. 11 מיליון מטיילים בשנה. ואותו דבר הר הבית, הוא מלא מצלמות. ערבי זורק חצי אבן, מיד הוא מצולם, מיד למחשב, תוך חצי שעה בצבא עוצר אותו. זה מקום, הוא שלנו, הר הבית בידינו. ערבים משתוללים, בכל מקום הם משתוללים. הר הבית משתוללים פחות. לפתור את הבעיה, את הערבים, הרוצחים, זה שאלה טובה. אבל זה לא קשור להר הבית. חמש. הרמב״ם עלה להר הבית ומתיר משהו מאזור המקדש. מה? ומתיר? לא. קיצור, הרמב״ם לא עלה להר הבית. הרמב״ם פוסק בהלכות בית הבחירה פרק ו'
שחייבים קראת. גם בימינו, גם אחרי החורבן, גם. אז הוא לא התחייב קראת. הוא אמר, עליתי, לא זוכר, התפללתי במקום הקדוש. אבל הוא, לא, בבית הכנסת הגדול, הוא כותב. אבל בזמנו לא היה בית כנסת גדול על הר הבית. איזה בית כנסת גדול היה? אלא כנראה באזור, קרוב, היה בית כנסת גדול. הוא התפלל שם, כמו שהכותל היום, זה בית הכנסת הכי גדול על פני כדור הארץ. ודאי שהוא לא נראה, איזה בית כנסת גדול? מה? אולי במקום קודש הקודשים, איפה שפעם היה בית כנסת גדול. באמת, הוא לא יודע עברית. לפעמים הרוב טועה ולא הולכים אחר הרוב, כגון עלייה לארץ ישראל. הרוב נגד מיעוט של רבנים, ועוד שרוב הרבנים שאוסרים לא מסבירים למה אסור על פי הלכה. כל דבר הולכים אחרי הרוב. ככה כתוב בתורה. אחרי רבים להטות, סוגריים, חוץ מזה, סוגריים. כל דבר הולכים אחרי הרוב. נקודה. עלייה לארץ, זו עלילה. היה רוב, היה מיעוט בעד, מיעוט נגד, רוב דומם. לכן מי שאומר, מיעוט הרבנים היו בעד, אמת. מי שאומר רוב הרבנים היו נגד, שקרן. היה מיעוט בעד, מיעוט נגד, רוב דומם. למשל רוב דומם, החפץ חיים, שכתב ספרים על כל נושא שבעולם, והוא לא כותב מילה אחת. מצווה, בניין הארץ, שיבת ציון, או אסור, בניין הארץ, שתק. כי הוא לא ידע, כדכתיב בפרק אבות. על מה שלא ידע, אומר, לא ידע. אבל, יש רוב חוכמה, יש רוב מניין. כדברי הרמב"ן, בשם רב היי גאון, שחכם אחד גדול, מכריע כת בורים כיוצא מצרים. אתה לא יכול לומר, הם 60 ריבו והוא אחד. רש"י פוסק ככה, אבל 10 רמים פה פוסקים נגד רש"י. לא באמת. הצחקת. אז יש רוב חוכמה. ומה עושים? על פי רוב, רוב מניין זה רוב חוכמה, ורוב חוכמה זה רוב מניין. ומה עושים אם לא? שולחן ערוך, חושן משפט, סימן קפה, מחמירים לכאן ולכאן. רוב חוכמה אומר זה כשר, זה טרף. רוב מניין אומר הפוך, אל תאכל שניהם. בנידון שלנו, רוב חוכמה אמרו שיבת ציון בניין הארץ. תקרא את הספרים שלהם, לאו דווקא הרב קוק, גם הרבה אחרים. תקרא את הספרים שלהם. זה לא אותה רמה, זה לא אותו עומק וכולו. כמובן, אל תגידו מי יכול לשפוט רוב חוכמה. כל אחד יכול לשפוט רוב חוכמה. תקנה שו"ת אגרות משה, תקנה שו"ת של הרב של השכונה, אתה לא רואה את ההבדל? נו באמת. יום אחד רב נתן לי שו"ת שהוא כתב, שני כרכים עבים, היה מונח על השולחן. הגיע חתני, לקח, עשה. אמר, אין פה שום חידוש. הלוואי ונדע הכל בלי שום חידוש.
אבל מה, אתה רוצה לדמות את זה? ודאי שיהודים, כן? אם הם שניים, אין לך גם רוב מניין, גם רוב חוכמה. אז פוסקים על פי הלכות ספיקות. הכוונה זה כשיש קבוצה של גאונים ביד, וקבוצה של גאונים נגד. איך אנחנו יכולים לפסוק מה זה פה חוכמה? אם שניים רוב חוכמה ושניים רוב מניין, זה ספק. אז יש הלכות ספיקות. ספיק דורייתא, ספיק דרבנן, איזה הסבר בסוגיה. יותר מסתבר וכו', אבל פה לא נלמד כל הלכות פסיקה. אני רק מסביר העניין של רוב. אבל זה לא קשור לנושא. יכול להיות לפעמים שרוב טועה. ככה אתה מדבר? אני מדבר. פער הלם של ציבור. הסנהדרין אמר זה כשר, ואכלו, וזה היה טרף. אז הסנהדרין מביא קורבן. זה קורה. הכל יכול לקרות. אז למה אתה שומע לסנהדרין? ספר החינוך. כי הסנהדרין הוא טועה פעם כל מיליון פסקים. ואתה מדבר נכון פעם כל מיליון פסקים. זה הכל. אבל ודאי. גם לא אמרתי שבעניין עלייה לארץ טעו. אמרתי, זה קורה שטועים. אבל לא בגלל זה לא נלך לסנהדרין. ולמה צריך מלך? אולי המלך טועה. נכון, לפעמים המלך טועה. אז מה? אז מה אתה מציע? כל איש הישר בעיניו יעשה, ויהיה פה אנדרלומוסיה ואנרכיה, יהרגו כולם אחד את השני? כן? זה שאלה אחרת, זה לא הנושא שלנו. רבו ורוב החכמים. האם אדם יכול לרדת כמו רבו נגד רוב הרבנים? יכול להיות שכן. שאלה הבאה. אין איסור מבחינת טומאה. יש מקום שמותר לגויים להיכנס ולהכניס מתים או זרים חוץ ממקום המקדש. זה נכון. יש נכון מקום שמותר לטמא מתים. יש מקום שאסור לטמא מתים, ויש מקום שמותר לטמא מתים ואסור לזווים, ויש מקום שאסור לכולם. אז מה? אז ניכנס רק למקום שמותר לטמא מתים ואסור לזווים. אבל זה כבר דיברנו קודם, שיש 11 שיטות, ואם אתה אומר שזה לא הר הבית, אז מה הרווחת בזה? במיוחד שלא יודעים בדיוק מה זה זווים. לא יודעים. יש אומרים אין היום זווים. אדם במקרה מוציא זרע לבטלה, זה לא זווים. אולי כן, אולי לא. בורח לו, כן, לא. אגב, יש רבנים אמרו, שאסור, רבנים שואלים להר הבית, גאונים, גאונים, אמרו לנשים אסור. נו, ונשים לא עולות שם. נו באמת. כי נשים זה הרבה יותר תסבוכת עניין הטבילה. צריך לטבול במעיין וכן הלאה. איך נבנה את בית המקדש אם לא ניכנס להר הבית? לא נבנה. כדי לבנות בית המקדש, מותר להיכנס להר הבית. אבל כרגע, אתה רוצה לבנות בית המקדש? לא. אז בשביל מה להיכנס? אחד נכנס לבית שלך, אפשר לדעת מה אתה נכנס? ואתה חושב שאני יכול לתקן לך את החשמל בלי להיכנס? אבל החשמל שלי לא ביקשתי שתתקן. לא, אני מחמיר. מה זה זה מחמיר? עכשיו לא בונים בית המקדש. נראה, ניקח של הרבנים האוסרים, לא חשוב הר הבית, כי אוסרים את המותר. להפך, כיוון שחשוב הר הבית, אוסרים, מחמירים.
במשנה ברכות בסוף. אסור להיכנס בבגד כזה ובחגורה וכו' וכו'. ורקיקה מקל וחומר. הרב קוק קורא, מדבר על זה, בתשובה הארוכה שלו, במשפט כהן. לא זוכר איזה מספר, צדיה, נגד עלייה לרבית. הוא מסביר שהריחוק מקרב. יש דברים זה ככה. אתה הולך לרב שלך, שם לו יד על הכתף, איך המרגש חבוב? איך אתה מדבר ככה אל הרב? כי אני קרוב אליו. גמרנו, הפסדת אותו לגמרי. לכן, יש דברים, המרחק מחבר. זה הכל. הבחור אומר לארוסתו, בוא אתן לך נשיקה. לא. אז את רחוקה ממני. אני לא רחוקה. אני קרובה. אז אני רוצה לשמור את זה בטהרה. כמו הסיפור על הבחור. שאחרי אירוסין הושיט ידו לארוסה. היא אמרה, אסור. הוא אמר, ואנחנו מאורסים. אמרה לו, מה יותר טעים? אני או עוגה? ודאי, את. ולפני שאתה אוכל עוגה, מה אתה עושה? ברכה. אז בשבילי, שבע ברכות. אז יש המרחק המחבר. וזהיר, בכבודם של תלמידי חכמים, ומתחמם נגדורם, וזהיר בכחלתם, שנשיכתם נשיכת שועל, ועקיצתם עקיצת הקרב, וכל דבריהם, דרך גחל אש. לפעמים, המרחק, הוא מראה שאתה קרוב. אדם עומד מול רב, הרב ציודה, היה הולך לכותל, לפעמים נדירות מאוד. אבל בשביל הכותל זה לא בית המקדש, אבל זה מקום קרוב. רק בהזדמנויות מיוחדות, היה עומד שם ורועד, רועד שם. חוזר הביתה, רועד שעתיים. בגלל שהוא קרוב, אז הוא רועד מפחד. הוא מבין מה זה הכותל, מה זה בית המקדש. הר הבית הוא לא החבר שלך מהסניף. אפילו אסור ללכת לשירותים בכיוון הר הבית. פה מותר, יש קירות וכו'. תסתכלו. היה תלמיד חכם כתב מאמר, המדידות השונות הר הבית, הביאו לרב ציודה, לקח, דחף תחת ערימת הספרים לגניזה, ואמר, אני גונז את הספר הזה, המדידות האלה זה כמו יריקה ברבית. מה אתה מודד? כאילו אתה בא, הרב, אני רוצה להכיר את הרב, אז הבאתי מטר, אני רוצה למדוד את הרב. בטן, חזה, אורך אף, תגיד, אתה מטורף? הרב דוד זצל, לא יודע מי זה הרב דוד, הרב קוק. הרב קוק זצ"ל דיבר כאשר השלטון היה בידי הבריטים. מה זה קשור לבריטים? הבריטים לא אסרו להיכנס להר הבית. אגב, יש אומרים, עכשיו יש לנו מפות מדויקות, מדויקות, שלא היו בידי הבריטים. למה אתה מעליב בריטים? היו להם מפות מדויקות על הר הבית, על המטר. לא גילו שום דבר. זה לא נכון. אמנם אין איסור להעליב בריטים, אבל בכל זאת, אסור לשקר גם כלפי בריטים. מה זה קשר לבריטים? לא יודע. צריך להמציא תירוצים. הקיצור, אסור לעלות על הר הבית. יש לנו עוד הרבה מצוות לעשות עד אז. אחד אמר לי, אתה לא יודע מה זה להתפלל מנחה בהר הבית. אמרתי, נכון.
אני גם לא יודע מה זה להתפלל מנחה מחוץ להר הבית. אז זה מה שחסר לי? הר הבית? זה מדרגת הקדושה שלנו? הורים יקרים, כן. מצאתי את ציפור נפשי, כן. מצאתי בת פלוני לפלוני, כן. מצאתי הנשמה האחות, כן, כן. מצווה גדולה להתחתן, כן, בינתיים. תגמור שיעורי בית אם אתה רוצה לעלות לכיתה ה', בסדר? אז זה בערך אותו דבר. קוראים לזה מחלת הדילוג. כבואר בספר של הרב גרינוולד, שכחתי איזה. אני עולה להר הבית, אני מתחתן בגיל 16, אני לומד קבלה בלירה. למה אתה מדלג? לאט, לאט. בדרגה. איך אומרים הערבים? המהירות מהשטן. בזה באמת הם צודקים. לשם שינוי משהו, ניצוץ וכו'. לכן, כן. אתה מתפלל שייבנה במהרה בימינו, כי אתה משתוקק שייבנה במהרה בימינו, אבל אתה לא קובע שזה במהרה בימינו. רפאים רפואה שלמה במהרה. ודאי, בזה שאתה מתגעגע שייבנה במהרה בימינו, הוא ייבנה. אבל אם אתה אומר, ייבנה, ייבנה, לא ייבנה, אין מה שמה זה משנה מתי. נסתדר בילה, אז הוא לא ייבנה לעולם. אז יש לך געגועים לבית המקדש. געגועים עצומים, ובגלל זה הוא ייבנה. אבל אני לא אכפת לך. כמו התייר האמריקאי, שהגיע לכותל בתשעה באב. ראה, בוכים, בוכים. אמר, מה בוכים כל האנשים האלה? נשרף להם הבית. הוא אמר, ולא היה ביטוח? זה בערך ככה. אם הוא לא רוצה שייבנה מהר בית המקדש. אלא בגלל הגעגועים. הרופא אומר, הוא יתרפא תוך שנה, שנתיים. זה מה שאתה רוצה? לא, אני רוצה שיתרפא מחר. אז אני מוסר את הנפש, אז הוא יתרפא עוד שנה, שנתיים. ואם הרופא אומר, מה זה משנה, חולה, לא חולה, כולם יהודים, ולא יתרפא לעולם. טוב, עד כאן פרשת הר הבית. מי ביקש זאת מאתכם רמוס חצריי?